רק באי ודאות אתה יכול להפוך הכל. איפה שאתה יודע, נגמר הסיפור. זה מה שיש. אנשים רוצים לדעת הכל מראש. מה יהיה? מה נעשה? איך נחיה? ככה. סוגרים את החיים שלהם. אי אפשר לצאת ממצרים הזה. גיהנום. לצאת לחירות כל עלמין? צריך להאמין על האי ודאות. מה זה אי ודאות? זה הקדוש ברוך הוא בעצמו.